שנייה, להנמיך. לא, את מגבירה. שנייה. מיינקראפט. היום, נמאס לי כבר עם ברול סטארס. היום אני התקנתי משחק חדש לגמרי, שמי שלא מכיר ובטוח כולכם מכירים. מיינקראפט. היום אני בול ראיתי עכשיו שער לנדר, ומה זה רציתי לעשות סרטון עליו. אז מה אתם אומרים, שניכנס לנדר? וזה מה שנעשה. יאללה, אז הדבר הראשון שאני תכננתי לעשות זה להראות לכם סרטון בתוך הנדר. עכשיו מה שאני הולך לעשות, אנחנו הולכים להיכנס לנדר לחקור מה יש שם. למה זה נדלק? רגע, למה זה נדלק? רגע, למה השאר לא נדלק? מה כתוב שם? דאבל טאפ, פליי, דור, סטאפ, פליי. אתה צריך להפסיק לעוף או משהו? חבר'ה, רגע, אנחנו הולכים להיכנס לנדר עוד מעט. פיניתי את המקום של הנדר. ועוד מעט. טוב, למה אני לא מצליח להיכנס? טוב, אז חבר'ה, נעזוב את השער, זה סתם שער באמת. אז בואו ניקח את הדברים שיש כאן. נחזיר את המציב, ניקח את הדברים שהשגתי כאן. טופ. סעו קטן. אז תסתכלו, הדבר הראשון שאני הולך לעשות היום, לחקור דברים במיינקראפט. היום אנחנו הולכים להסתובב במיינקראפט, לראות מה יש כאן, ולראות איזה דברים חדשים יצאו. כי לא שיחקתי הרבה זמן. רגע, מה זה לכל הרוחות? מה זה? זה עץ? למה הוא שוכב ככה? אפילו לא חצבתי עץ. למה הוא ככה? טוב, שמישהו יגיד לי מה זה בתגובות. למה הוא ככה? תכתבו לי מה זה הדבר הזה, למה העץ הזה ככה. מה זה הדבר הזה? חזרזירוני, הגיע הזמן למות. איפה אתה? חזרזיר הזה מהר, אבל ביי ביי. קודם אנחנו צריכים באוכל. יופי. יאללה, אז מה אתם אומרים? היום אני רוצה שנבדוק כל דבר במיינקראפט, אבל לא נספור אותו כמו בערוצים אחרים. נחפש כפר, נראה מה יש בתיבות שם. נעשה מה שרוצים. יאללה, מה יש שם? מה יש כאן? די, נו, מה הבעיה? אני רוצה כפר. ראית כל מה שבא לי זה רק כפר אחד. אפילו אחד והסביג לי, נו, די. כל מה שאני רוצה זה כפר.
די, אני ארוג אתכם. איזה טיפה שאני הייתי חייב ככה פרינטר. אני עושה דברים. מים. בואו נראה מה קורה כאן. רגע, מה זה? מה יש לנו כאן? מה יש לנו כאן? בואו נראה. נפסיק לעוף, אני אוכל ללכת. אוקיי, אני עוף. חזר זירונים, תודה על הסטייקים. יאללה, בואו נאכל קצת ואז נמשיך. כמו שאתם רואים, אני בקריאייטיב, אז בחיים לא ייגמרו לי הסטייקים. יאללה, נראה מה יש היום. למה אני לא רואה פה עצים רגילים? מה זה? הגעתי לג'ונגל. מערה, יו. מערה זה ממש טוב. אולי נמצא שם איירון. או דברים טובים. אז בכלל הולך מערה. אבל בואו ניכנס מכאן, בטח יש שם משהו. אני אשתמש בפיקקס זהב שלי. טוב, אני שונא את המקום הזה. לא יש שם שום דבר, לא דיימונד, לא כלום. יאללה, מה יש גם? די, נו, כל מה שאני רוצה זה רק משהו טוב. טוב, אני רק פארם אחד, זה הספיק לי. די, נו. כבר אחד מספיק לי, די. טוב, יהיה הזמן. פה. יאללה. טוב, אז מה אתם אומרים? נבנה בית? מה יש לנו? יאללה.